שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בהוספה של משבצת RSS לקורס שלנו. משבצת RSS מאפשרת לנו לקבל עדכונים מאתרי תוכן שונים באינטרנט אשר משדרים עדכונים בשיטת RSS. שימו לב, אני כעת נמצא בקורס מסוים. בקורס קיימת משבצת RSS אשר שואבת מידע ועדכונים מתוך אתר חיצוני. אלו הם העדכונים. זהו שם האתר. אני מעוניין להוסיף משבצת דומה מאתר חדש. אני עובר להפעלת עריכה. גולל שוב לסוף הדף. מצד שמאל בוחר בהוספה של הזנת RSS חיצונית. כעת מתווספת לי משבצת ריקה חדשה. יש להקליק, לחץ כאן להגדרת משבצת ניהול זו. אני יכול כעת לבחור מתוך הזנות RSS קודמות שמרצים שונים במערכת שיתפו ביחד איתי. אלו אתרי תוכן שונים שכבר קושרו למערכת מודל זו. אני בוחר בניהול האזנות שלי כדי להוסיף קישור חדש, אזנת RSS חדשה, מאתר בו אני מעוניין. שימו לב, קיימים באינטרנט מספר רב של אתרים אשר משדרים תוכן בצורת RSS. הסמל הזה הוא סמל ה-RSS. יש לחפש אותו בכל אתר ממנו אנו מעוניינים לשאוב מידע. זהו אינדקס של אתרים. ניתן לחפש בו קישורים לאתרי RSS, לאזנות RSS. זה אחד המקומות. מקום נוסף יכול להיות בלוג. כל בלוג שתצפו בו, יש לגלול תמיד לסוף הבלוג, בדרך כלל, ולחפש קישור בשם פיד RSS לפוסטים או לתגובות. כדי להעתיק את הקישור RSS יש להקליק כפתור ימני, copy link location או העתק מיקום קישור. מקום נוסף שממנו ניתן לשאוב מידע בצורת RSS הוא פורטל, אתר המרכז מידע ותכנים. אחד מהם הוא אתר שלובים. אני גולה לסוף האתר, שימו לב, סמל ה-RSS. ניתן לשאוב עדכונים בנושאים שונים, בלוגים, דיונים חדשים. אני בוחר לשאוב נתוני בלוגים, קליק. כפתור ימני, copy link location או העתקת מיקום קישור. אפשרות נוספת היא שאיבת RSS מקבוצות דיון בתוך מערכת מודל עצמה. כל קבוצת דיון יכולה לשדר RSS של כל הדיונים החדשים שהתרחשו בה. כפתור ימני, copy link location או העתק מיקום קישור. אני מעתיק את הקישור וכעת חוזר להגדרת האזנות. אני מדביק את הקישור. כך נראה הקישור. בדרך כלל בסופו יהיה כתוב RSS בצורה כזו או אחרת. הוסף, מוסיף את הקישור לרשימה. כן, שימו לב, זה הקישור החדש שהוספנו. אני חוזר להגדרות ניהול המשבצת, מקליק, בוחר את ה הזנה, את ה-RSS, את שידור ה-RSS, ו
לשנות את הגדרות ברירות המחדל, שמירת שינויים וחזרה לקורס. שימו לב, ניתן כעת לראות עדכוני RSS מפורום אשר נמצא בקורס אחר במערכת מודל זו. לסיום, כיבוי עריכה. כפי שהראיתי, קיימים אתרים שונים מהם ניתן לשאוב RSS. יש לשים לב לסמל שמופיע על יד כל קישור, ויש להעתיק בכל מקום את הקישור עצמו, כן? כאן שכתוב feed RSS למשל, copy, link location, או באתרים אחרים, בלוגים, RSS, copy link location, בכל מקום שיש לנו את האפשרות ניתן לשאוב ממנו את המידע ולהציג אותו בקורס שלכם. בברכה ובהצלחה.